ידוע שהמשיח יספר מהבית לרשביעי. רבינו אמר שהמשיח יספר מהבית לרשביעי. רבינו אמר שהמשיח יספר מהבית לרשביעי. מי יספר? שהמשיח, המשיח יספר את המעשה של הבית לרשביעי. של הבית לרשביעי, כן. כן, המשיח יספר את זה. הוא ישיע במשיח. עוד מעט אנחנו גם ניסע לחתונה. כמו רב נאסן, גם אנחנו ניסע לחתונה, אה? יהיה חתונה יפה מאוד. יש איזה תורה בליקוטי מהר"ן, שרבנו אמר שהיה פה חתונה יפה, אחרי שרבנו אמר את התורה הזאת. לאיזה תורה זה הולך? תורה סמך אני חושב, או סמך א'. תורה סמך או סמך א'. איזה? נדמה לי שרבנו אמר, סגמן השן נכנסים כאלה. השן נכנסים כאלה. איפה זה? חסים כאלה. אבל... ואיזה ניגון ינגנו בחתונה הגדולה? ינגנו שיר פשוט, כפול, משולש, מרובע. זה השיר שיהיה כשהמשיח יבוא, שיהיה גן עדן של כל הצדיקים. שיר שבכינור שלה עם בית נימין. כן, תשאל. איזה שיר? איזה שיר זה יהיה הגן עדן של כל הצדיקים, סבא? פשוט כפול. נח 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 נח